Ich bin auf seinem Bobo Kai, also dann Hannibal Zeton. Schön, ey, am Saal. Oh, nice, eine hochfrachte Chest. Schatz, Nelly, bist du tof. Opa, ma, enter Chest. Dann kommen sie. Bonus. Ah! Ich hatte nie, no. Ich hatte nie Bonus Jump. לא, אז כי זה כתב לי בונוס משהו, מה זה? רואה שזה בונוס של פרקור? לא יודע אם בכלל יש דבר כזה בונוס פרקור. או, הייתי כל כך קרוב. אז אולי זה כן בונוס פרקור. אולי בא בונוס פרקור הזה, אני... כן, זה לא בונוס פרקור. כן. כרגע נפלתי, למשהו שהיה לגמרי ואני... מי אתה? אוקיי, אני בוחר בשיטת ההגנה. אני חכם. אני רואה כאן לקי בלוק, לקי בלוק וצ'סט. מה זה אומר? בקיצר, הפעם יהיו לי מגנים. יאללה. אני אשתוק. בקיצר, בבקשה תרשמו לערוץ פרשת ליק אחד קטן, זה בחינם. ויאללה, חבר'ה. יש לי כאן מכנסיים, אבל בואו נראה פלוס 5. זה יותר עדיף. ניקח גם קרוש 30 ואייס. נייס, אוקיי, בואו ניקח את זה. או! אתם מחיצים? חר. מה? אה? או, נייס. כל מה שחסר לי זה מגפיים. אך, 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 אך. אין לי לא. וואט? הרתי אותו? או, גולדן צ'סט. לא שרתי אותו. אוקיי, אני מוכן לקבל את גורלי. אני פשוט בתוך דיסקו ענק. איך אני מגיע לשם? אה נכון, עם האייס. אייס, אייס. תביאו לי! מה? מה? משחק, אני יודע שאתה ממש אבל ממש שונא אותי אבל. באמת. אה, מים! מים! שכחתי. שארתי שאם אני סופר קרח. עכשיו השאלה היא, לאן אני אלך? אל הלא נודע או אל הנודע? אני לא יודע מה אני אומר. תאמין ותוכל. נייס. בום. מישהו הפיל את זה? מי הפיל אותי, אה? טוב. בקיצר, בואו, הוא רק 3 דקות. שלום לך, יוטיובר שם זה כמו אינדרמן ומחזיק... הוא נשאר? ספניאן. איפה אינבר? אה, הנה אתה אינבר. טוב, ביי אינבר. אה, אה, יא בני. אני רואה שבא לי. אוקיי, עוד 30 שניות. יאללה, שיט, בלוק ביתי נראה. אינבר, אינבר הגדול? גם אתה משתתף? תאכלת לב, אינבר, אינבר הגדול. ואני חושב שאינבר, אינבר הגדול לידי. כי הרי זה אינבר, אינבר הגדול. כן, אני כבר רואה לה כבלוק וגם צ'סט. מקווה שיהיה לי מזל. יש רק מזל, מזל, מזל. ו! אני תמיד הולך לישון ללאקי בלוק. תביא לי משהו טוב. מה? לא יביא לי משהו? איירון סוורד. נייס. את צ'סט.
מה שאני חושב שזה, זה די מוצבות, חבר'ה, זה די. איתם קרואה שושים. זה גם לבה, אבל לא נראה שזה שושי. חול. בום. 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 לא! למה אני תמיד נופל כשאני בונה גשר? אוי אוי אוי. למה? למה מישהו עם... למה אתה... פרדי? פרדי, אני בא אליך. אני לא יכול. פרדי... לא, פרדי. בוא. בוא, פרדי. בוא, פרדי. לא, נפלתי! פרדי! למה אתה דומה לשחקן שלי, אה? לא הבנתי, אתה גנבת את השחקן שלי, אה? מי? נראה שהוא גנב את הסקין של השחקן שלי. בקיצר, הפעם אני לוקח קרש... אה, לא, כבר לקחתי קרש חושים, אז אני מפגע. אני לוקח מיידיק. מה אני לקחת את זה? טוב, לא קרה, טוב, כבר לקחתי מיידיק. וואו, אני שונא את העולם. בואו נראה איזה שיקויים. או, יש לי פעמים את אותו שיקוי? בדיק. מה אלה? איירון סוורד עד כאן. מה אלה הדברים האלה? וואי, כואב את זה הרגע, בדיוק נדרסתי מהכיסא שלי. אוקיי, תביא לי משהו טוב. ביקשתי וזה הביא קשקשים קשקשים, מה הקטע? קשקשים ובואו ניקח איזה גסטה דיימונד איי איזה חתיכה אני וואי, יש כאן מישהו למה אני תמיד נופל? כן חבר'ה, זה הכל לעכשיו, אני מאוד מקווה שאתם תראו את זה, אנחנו רוצים עוד מהמשחק ויאללה.